בגת הכריע היום כי הפגנות הפלסטינים ופעילי השמאל בשכונת שייח' ג'ראח שבירושלים יימשכו. הרכב השופטים ובראשו הנשיאה בייניש אף מתח ביקורת על המשטרה שניסתה למנוע את ההפגנות. הנה הדיווח של כתבנו מאיר ברדוגו. לא בכל יום מוזעק מפקד מחוז ירושלים במשטרה לבית המשפט העליון כדי להסביר את מדיניותו. יש לך תשובה לבגת? זה בדיוק מה שעשה היום ניצב אהרון פרנקו. מפקד מחוז ירושלים משקר באמצע האולם. העילה החלטת המשטרה להגביל את הפגנת המחאה בשייח' ג'ראח בשבת הקרובה. הבטח בשכונה המזרח ירושלמית גבר בחודשים האחרונים בעקבות כניסת יהודים לבתים ערביים בשכונה. ניצב פרנקו טען היום שמדובר באחד המקומות הנפיצים כיום מבחינה ביטחונית. מדובר במשטרת ישראל ולא במשטרת ישראל ביתנו, שהמשטרה היא משטרה של כלל הציבור הישראלי ולא רק של אחד הצדדים במפה הפוליטית הישראלית. בדיון הבוקר לא חסרו שופטי בגץ ביקורת על הודעת המשטרה, כי לא תוכל להבטיח את הסדר הציבורי בבירה. נשיאת בית המשפט העליון קבעה בסופו של דבר כי הנטל המוטל על המשטרה בעיר כמו ירושלים הוא נטל קשה ללא ספק, אולם חובתה של המשטרה היא להגן על המשתתפים בהפגנה. משטרת ירושלים תממש את ההחלטה כלשונה וככתבה, ונעשה הכל לביטחונם של המפגינים, ונדאג שישמר הסדר, ומי שיחרוג, משטרת ירושלים תדע לטפל בו. לפי החלטת בגץ, אישו כל המפגינים במתחם מגודר, ל-300 מהם יותר לצאת לחלק מהרחוב למשך חצי שעה. השופטים הותירו למשטרה פתח לשנות את כללי המשחק, במקרה שבו יקרו דברים בלתי צפויים. מה שרצינו זה להיות בתוך המתחם, וזה גם מה שקיבלנו, אנחנו נהיה בתוך המתחם. אמנם מספר מוגבל של אנשים, מבחינתנו זה לא בדיוק מה שרצינו, אבל העיקרון נשמר. ההפגנה אם כן תצא לדרך בשבת, היא תחל במתחם מגודר, כיצד היא תסתיים, אף אחד לא באמת יודע.